היום אני רוצה לדבר איתכם על בעיה נפוצה בשלטים של סוני 4 שהם נתקעים לכם, דריפט זה נקרא. השלט נתקע ימין או שהוא נתקע על צד ימין, השחקן בורח ימינה, המצלמה משתגעת וכאלה, או השחקן רץ לכם לבד. מה שאתם עושים בשביל לתקן את זה, זה פעולה מאוד פשוטה. אתם פותחים את 4 ברגים האלה מאחורי השלט, מפרידים בין הפאנל עצמו לשלט, ושתתהפכו את השלט, כמובן אתם מנתקים את הבננה הזאת, זה הבננה של הטאצ'פד מהבורד של השלט. מנתקים בעדינות עם פינצטה או משהו, הופכים את השלט, ואתם מציעים גם, בהזדמנות זאת גם תוכלו להחליף את האנלוגים שלכם לחדשים. אוקיי? אתם מסירים, קשה לי עם שתי ידיים פשוט, סליחה, את האנלוגים, ופה כנראה יצטבר לכם או אבק או לכלוך. מה שאתם עושים זה לחץ אוויר פה, מנקים את כל המערכת פה עם לחץ אוויר, כל קומפרסור או ספרי ללחץ אוויר או whatever, ותראו שהשלט יחזור לעבוד לכם כחדש. פעולה פשוטה מאוד.